summertime. Ladies looking hot, shaking up what they call זומבה. נכון, בוקר טוב. בוקר מצוין, אחד זומבה. מה זה זומבה? אני אגיד לך מה, תגידי לי, בוא לא תעשי טיפושת, תגידי לי. אתה בא לעשות טיפושת? זומבה. נכון שלא בא לי? למה? דווקא נשמע כיף, זומבה. זה מתחיל את החיוביות, את האנרגיות, וואי, זומבה. בואו נלך למסיבה. מאיפה זה מגיע לנו, זומבה? אוקיי, זומבה מגיע מקולומביה. זה בחור בשם בטו פרס שהמציא את המושג הזה, זומבה, שאם נגיד בשלוש מילים, זומבה זה מוזיקה, פשטות וכיף. אוקיי? מוזיקה, פשטות וכיף. סרט של שלוש מילים. עכשיו זומבה בעצם המושג נולד בקולומביה ב-1999. בחור הגיע לשיעור ללובי, ופתאום הוא מגלה שהוא שכח את הדיסקים. אוי, מה אני עושה? איך אני מעביר את השיעור עכשיו? קופץ לאוטו שלו, מביא דיסקים של כל המצבים הלטינים, סלסה, צ'אצ'ה, מרנגה וכל, ומתחיל לנהל את השיעור. אנשים כל כך התלהבו, וכך לאט לאט זה פשוט התפשט בכל העולם. והנה, אחרי 10 שנים זה מה שקורה. זומבה זה כבר מעל 105 מדינות, שיותר מ5 מיליון מתאמנים כל שבוע, חברים, זה ממש... עכשיו עובדים עם כוכבים, זה נראה לי מורכב מאוד. זה לא מורכב, זה פשוט מאוד. היתרון של זומבה שזה מורכב מתנועות נורא פשוטות, שכל אחד יכול לבצע אותם. אני אעשה את התנועה הזאת עם מעגל או מתפרק. כמו לינגו. לא, זה באמת כיף, זה באמת כיף. אבל האמת שזה תרגול, זה שלאט לאט לומדים, זה כמו אירובי מדרגה, שיש... לצופה מהצד זה נראה מסובך, אבל יש תנועות שחוזרות על עצמן, בכל הזמן. תנועות שחוזרות על עצמן. וזה משהו שפשוט, זה מאוד פשוט, בהתחלה זה נראה וואו מסובך, נכנסים להרגל מסוים שעושים את אותם התנועות, ואחרי חודש זה נראה ממש פשוט, זה פשוט קל מאוד. מה שהכי חשוב זה כיף. אני לא יודעת אם שפגעתי בזה, אני יכולה להגיד שפגעתי. אז מראש אני יכולה לבוא ככה לבגדים שהלכתי איתם כל היום, וגם לא להתארגן מראש? נכון, לבוא עם בגדים נוחים, עם מצב רוח טוב, עם חיוך על הפנים. ואני יכולה להגיד לכם שכל אחד שבא לשיעור זומבה, יוצא מהשיעור עם חיוך עוד יותר גדול. זה כמו להטעין סוללה, שמטעינים סוללה יש לו אנרגיה, אז אנחנו גם מטעינים את עצמנו עם ה... איך מטעינים את הסוללה שלך? את בן אדם עם הרבה אנרגיות, אני רואה את זה. אני מטעינה את עצמי לבד, לא יודעת, זה בא לי... זה סולארי אצלה. כן, זה בטבעי אצלי, לא יודעת, זה בא פשוט איכשהו. את גם קולומביאנית? אני לא קולומביאנית. אני לא אגלה לכם איפה באתי. ארגנטינה? לא. צ'ילה? לא. הונדורס? לא באמריקאית. לא הונדורס? לא באמריקאית. פרנס? לא, פרנס. בוא נשאיר את זה ככה. אבל בכלל לספר לנו מה, עכשיו אנחנו באמת אנחנו רואים. אנחנו באנו לדבר על כושר בכיף, לא? לא על זה. לא. טוב, אנחנו... לא, היא פולניה. עם 100% פולניה, אני חותמת לזה. אני אגלה לכם את זה מחוץ לתוכנית. תדעי לך שאני מכיר לא מעט ילדים, זאת אומרת אנשים מבוגרים שמדברים עם רייש וכאלה וזה, והם צברים לחלוטין. מסתבר שהמטפלת שלהם הייתה מארגנטינה, והם קיבלו את הרייש משם. זרמו איתה. זה מדהים, אני מכיר כמה אנשים כאלה. תגידי, יוצאים מהשיעור מדהים? מדהים המון. עכשיו מה שחשוב, יש לזומבה כמה יתרונות. מעבר לזה שזה קודם כל כיף, אנחנו תמיד מרגישים, זה כיף. אתם באים למסיבה. אתם לא באים לעשות ספורט, אתם מרוויחים פעילות וכושר גופני, וגם באים למסיבה. קודם כל, שורפים 500 עד 800 קלוריות. בשעה. יוצאים ממש מזיעים, זה חיטוב ועיצוב של הגוף. זו שפה באמת מטורפת. ויש הרבה תנועות של אדם? הרבה תנועות, שזה עובד גם על כוח וגם גמישות וגם סיבות לוויה, שזה הכל. בעצם זה פעילות גופנית לכל דבר, אבל זה בשיא הכיף. זה מה שהכי חשוב. זה כאילו זה מתארגן? כן. זה מתארגן, זה מה שזה גם עובד. נכון. יורדים למשקל, מחצים את הגוף נהיה חטוב, אני יכולה להגיד לכם שלאף פעם לא הייתי שמילה, הייתי תמיד רזה, אבל מאז שהתחלתי לעשות זומבה נהייתי לא יודעת חטובה, עולתי קצת איזה 3-4 קילו שזה כלום בשבילי, אבל זה בכל מקרה, אבל זה בהחלט מחטב את הגוף. זה משהו שזה הכל ביחד. לסיום, איפה עושים את זה? עושים את זה קודם כל בכל העולם, וגם בכל הארץ. אני מעבירה שיעורים בראשון, אבל מי שמעוניין לעשות את זה בכל מיני מקומות אחרים, נכנסים לגוגל, מחפשים זומבה, ומחפשים לפי האזור, לפי אזור מגורים. אוקיי? תודה רבה ליאנה. בכיף, זומבה. It's summertime. Ladies looking hot, shaking up what they got. Elephant man and cat, come on.